חברים, בואו תראו מה זה הרטפורד. אנחנו עכשיו 3 דקות מהנכס. אתם נמצאים פה בעיר, זה לא איזה חור, זה בירת הביטוח, קונטיקט, 17 חברות, פורצ'ן 500. מקום שביעי בארצות הברית, קונטיקט, מבחינת חוזק של שווי של חברות פורצ'ן 500. מקום שני בארצות הברית מבחינת קזינואים. שעתיים נסיעה ממנהטן. תבינו את הרעיון, אתם מדברים פה על עיר חזקה מאוד. בסביבת הנפסים יש בית חולים, יש אוניברסיטה, תחבורה. לרוב האנשים שגרים בנכסים האלה זה אנשים שעובדים בחברות הביטוח. הרטפורד נחשבת בירת חברות הביטוח של ארצות הברית. אז אתם מדברים על עיר אמיתית, עיר רצינית, עיר חזקה. עיר שנמצאת באיסט קוסט, לא איזשהו פרוור במרכז אמריקה שאנשים לא מגיעים אליו. רק שתבינו את הרעיון, אז אנחנו עושים לכם פה עכשיו סיור קצר לראות מה זה הרטפורד. נמצאים במקום טוב באמצע בין בוסטון לניו יורק. In a quarter mile, turn left onto Park Street. יאללה חברים, ניפגש בנכס.